הלו, תדעו לכם רבותיי, שכר מצווה באי אלמא לקה, זה לקה. אין מציאות לשלם על אדם על מצווה אחת. בואו נלמד להעריך. קטונתי, בר יעקב אבינו שאמר קטונתי, אל תחשבו שהוא חשב, קטונתי היה לי מיליון מצוות, ירד לי 100,000. ירדה לי מצווה או חצי מצווה. אני כבר בוכה. פיפס, נגיעה במצווה. קצת מהידור המצווה ירד לי, אני בוכה. כי אתה לא מבין. רבותיי, מי שלא מבין, אתם יודעים, פעם אמר אחד מגדולי הדור, לא זוכר מי זה היה, הוא אמר, היה פעם איזה שניים, הוא שומע אותם מדברים, ביניהם מתווכחים. שני סוחרים גדולים שעובדים בבורסה. אז אחד אומר לשני, עזוב, אני נותן לך פה 2%. אז הוא אומר לו, לא, 2.1. לא, 2.1. 2. בא מישהו בצד, אומר, תגיד, מה אתם מפגרים? 2%, 2.1, מה זה הבדל? אומר לו, תראה, כשהם מדברים על 100 שקל, אין הבדל. פה מדובר על עסקה של 250 מיליון דולר. אז הפסיק אחד הזה, זה עם הרבה פסיקים אחר כך, אח שלי. כשאתה מדבר, אתה צריך לדעת על מה אתה מדבר. כשאני מדבר על סכומים אגדיים, רבותיי, כל פיפס, זה נהיה ענק. אל תזלזל לי ב... הרי אנשים רבים, לפעמים רבים על עסקאות, על פסיקים, כי זה מתבטא שם במיליונים. זה מתבטא שם במיליונים. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, יש לך מה להרוויח, ויש לך הרבה מה להפסיד. הרבה מה להרוויח. רבותיי, כל מצווה שאדם עושה בעולם הזה, אין לה ערך ואין לה שיעור. אישה מדליקה נרות שבת בזמן, מתפללת, גברת, אין לך מושג איזה שעה גדולה זו שעת הדלקת הנר. עוד מעט מתקרב על חג החנוכה. אין לנו מושג, רבותיי, מה זה הערה של החג הזה. מה הגדולה המעלה של הזמן הזה של הדלקת הנרות? כמה שעת רצון גדולה. כמה תפילה שם ענקית. אני תמיד אומר, אנשים נוסעים לחוץ לארץ, לקברי צדיקים, לקבר של ההוא ולקבר של ההוא, מעולה. נוסעים לכותל המערבי ונוסעים לרבי שמעון בר יוחאי, מעולה. אך שלי, יש יום בשנה שהכותל וכל קברי הצדיקים וכל הסגולות אצלך בבית, ליד המנורה של החנוכיה. גברת, לך יש כל שבוע. כל הצדיקים, הכל לידך. נרות שבת. כי נר מצווה ותורה אור. אומרת הגמרא, זהיר בנר, אב ינלה, בנים, תלמידי חכמים. רש"י אומר, זהיר בנר, נר חנוכה ונר שבת. מה זה זהיר? לעשות פתילה יפה ושמן יפה. לעשות אותו בהידור, כמו שצריך. ולהדליק את זה בשמחה. ולדעת, אני הולך עכשיו לעשות מצווה גדולה.